אני פה נרגש להציג בפניכם את מוצר הדגל של חברת א' א', מזגני הנייד, ה-4 טון וה-5 טון פה שמאחוריי. חברים יקרים, א' א' לקחה פרויקט על עצמה בשנה האחרונה ללוות עסקים חדשים בתחום המיזוג הנייד. אנחנו מוכרים להם ציוד ומלווים אותם, כגון כלי רכב ועוד. המזגן הזה הוא מזגן נייד, קל מאוד מאוד להזזה, קל מאוד לשימוש, מגיע באפשרויות חום וקור, מתחברים עם צינור שרשורי אל עבר הפתח הזה, מכניסים אותו אל האוהל, אל העסק או אל הבית, והמזגן הזה יודע לבצע את התפוקה הטובה ביותר. בנוסף לכך, חברים יקרים, תקשיבו טוב, המזגן הזה מגיע עם פטנט רשום מבית א' א', פטנט שאנחנו פיתחנו אותו פה בעצמנו. הפטנט הזה הופך אותנו לאחת החברות המובילות ביותר בתחום הקירור והמיזוג, בכך שהמזגן יודע לקרר את עצמו ולגרום לתפוקה נוספת, תפוקה הרבה יותר טובה של קור וחום. חברים יקרים, מי שמעוניין, מי שרוצה להתחיל לעבוד בתחום הזה, מי שרוצה לפתוח עסק ולהרוויח הרבה כסף, מוזמן ליצור איתנו כאן קשר בהקדם האפשרי. אנחנו כבר נדאג לו. א' א', אנחנו נמצאים בכל הארץ.